מי ישבור את הראש מה מנשנשים כשתכף שוברים סיב הבריכה? חדש בוולט! דאבל אורדר! שתי הזמנות בעלות של משלוח אחד. קניות עושים בוולט. מי ירד לקנות פיצה כשהם תכף עולים למגרש? וולט! קניות עושים בוולט. מי יקפוץ עכשיו לפארם כשהם תכף קופצים לבריכה? וולט! קניות עושים בוולט. מי ירד עכשיו לסופר כשהם תכף עולים למזרן? וולט! קניות עושים בוולט. מי יקפוץ עכשיו לירקן כשהוא תכף קופץ על המזרן? וולט! קניות עושים בוולט. מי ירוץ עכשיו לסופר כשעוד רגע מתחילה ריצה? וולט! קניות עושים בוולט.